ברוך השם, אנחנו שמחים. לא זכינו להיות השבוע בשיעור, באור עקיבא היה קצת הגן בכבישים, אבל ברוך השם, אנחנו פה שליחויות, כל אחד יש לה את השליחות שלו. פרשת השבוע הזה, פרשת המרגלים, השליחויות. ראינו ממש דבר פלא בעניין של כל העניין של השליחות של המרגלים. מצד אחד, המרגלים היו אנשים צדיקים, אנשים כשירים, כמו שרש"י אומר. אנשים מיוחדים. ועם ישראל רצו שהם ילכו לרגל את הארץ, לבדוק. עכשיו, הקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים, קרא להם את הים, עשה להם ניסים ונפלאות, הוריד להם את המן, בלי סוף. ניתן לכם את ארץ ישראל. הם פחדו. היה להם פחד? היה להם פחד? מארץ ישראל, אולי ינצחו אותם, אולי חזקים. עכשיו, הם יודעים שלשלוח מרגלים זה לא טוב. אומר האור החיים הקדוש, יש שתי סוגי מרגלים. שתי סוגי מרגלים. יש שתי סוגי מרגלים. יש סוג אחד של מרגל, שהוא הולך לבדוק את הארץ, לבדוק מה המצב, לבדוק את הכמות של האנשים, ולפי זה לדעת איזה כוחות להביא לשם. כמו שהולכים נכנסים לעזה. צריכים להיכנס לעזה, צריכים לבוא להילחם, לתת את כל הכוח. אבל צריך לדעת איזה כוחות להביא. צנחנים, זה, כל הדברים, כל העניינים שצריך להביא. אז כל אחד רצו לבדוק כביכול איזה סוג של מרגלים צריך להביא. עכשיו, משה רבנו יודע שהוא לא צריך להביא מרגלים, וגם הקדוש ברוך הוא לא רצה לתת מרגלים, אבל לא ישראל אנחנו רוצים מרגלים. מה הם אמרו לו? אמרו, אתה יודע שמדרש אומר שיש שם מטמונים, הם מחביאים את כל הכסף שלהם בתוך הבתים שלהם, אנחנו רוצים לבוא לבדוק איפה המטמונים, איפה הדברים. אז משה רבנו אמר להם, אם זה ככה אין בעיה, אז אמר הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. הם רוצים לבדוק את המטמונים, אבל יש עוד סוג של מרגלים, שזה לרגל, לבדוק עם הארץ, יש אנשים חזקים, ואז אנחנו לא יכולים להילחם איתם, אז לא להילחם. אם אנשים שם, סוג של אנשים מפחידים, אז עם ישראל, השליחות שלהם, רצו לבדוק אם באמת הם יכולים להילחם או לא. וזה הדבר שהקדוש ברוך הוא לא רצה. ומשה רבנו, איך הוא שמע בכל אומר האור החיים הקדוש? אלא הוא חשב שהם רצו מרגלים בשביל לבדוק כמה כמות של אנשים צריך להביא. אם צריך להביא 20,000, 30,000 אנשים, 40,000. אז לכן הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, שלך לך אנשים. מה זה לך? לך לדעתך. לדעתך. האנשים האלה היו לדעת משה רבנו. ותראו מה זה, זה פלא גדול. באו 12 אנשים. נכנסו לארץ, ראו ארץ, זבת חלב ודבש, ראו ארץ עם הרבה אנשים, כביכול גבוהים, אבל ראו שפע של דברים טובים והצלחות, והיה אנשים שבחרו להסתכל על הדבר השלילי שבדבר, והיו אנשים שהסתכלו על הדבר החיובי שבדבר. הם עכשיו ראו, כל יום קוברים אנשים, בארץ ישראל קוברים אנשים. מה הם הסתכלו, אנשים החיוביים? עכשיו הם עסוקים בזה שככה נוכל לעבוד, והיינו חגבים. הם עסוקים עכשיו, הם לא ישימו לב אלינו. הם ראו אותם. ארץ אוכלת יושביה, זה מפחיד להיות שם, זה לא כיף להיות שם. אותו בן אדם, כביכול, 12 אנשים, אותו ארץ, אותו מקום, ארץ כזאת טובה, מסתכלים כל אחד בהסתכלות שונה. זה עין טובה. בן מגיע לבית שלו, עכשיו, הוא רואה את אשתו במצב מסוים. ויש בן אדם אחר גם, רואה את אשתו במצב מסוים. יש אחד שיגיד מילה טובה, ויגרום לאישה להיות יותר טובה. אפילו שהיא מצב כביכול לא היה. ויש ההוא, אותו דבר בדיוק. ראה את האישה, הוא אמר לה מילה פחות טובה, והוא גרם לה לרדת.
עין טובה, שבן אדם יודע להסתכל בעין טובה על דבר, הוא משפיע על הזולת, הוא משפיע על הבן אדם. לכן כשאנחנו רואים במרגלים שהם דיברו על ארץ ישראל, דיברו לשון הרע, שם ישמור ויציל. למה נסמכה פרשת מרים הנביאה לפרשת מרגלים? אומר רש"י הקדוש, למרות שהם ראו את מרים הנביאה כמה הייתה צדיקה, אמרה איזה מילה אחת על משה, איזה דיברה איזה מילה קטנה, וקיבלה צרת 7 ימים הייתה וכו' וכו'. ומיד תלמדו, תלמדו לא, מרגלים גם באו, תדברו טוב, ארץ ישראל, ארץ, אין השם משוטטות בכל הארץ, זה ארץ של ארץ זבת חלב ודבש, ארץ של שפע, של ההצלחה, הם לא, הם רואים הנה תראה איזה פרי גדול, תראה איזה, ותראה איזה יופי, איזה דברים יפים. בן אדם לפעמים עובר בחיים, תקופות, עובר קשיים, הוא יכול מהקשיים האלה, מהתקופות האלה, לקחת אותם ולעשות אותם דברים גדולים, ולהתעלות מזה. או הוא עובר תקופה קשה, יכול לרדת ולרדת. בן אדם שמגיע למקום מסוים ורואה בעין טובה, משפיע עליו השם בעין טובה. אני שמעתי סיפור, בן אדם שמאוד מאוד, שמעתי זה השבוע, מאוד ריגש אותי הסיפור הזה. מאיך בן אדם הגיע? סיפור שקרה לא מזמן. סיפור שקרה לא מזמן. בחור ישיבה היה גר באמריקה, והוא היה לו משפחה מאוד טובה באמריקה, ושלחו אותו ללמוד בארץ ישראל. ארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש. הגיע לפה, התחיל ללמוד, עשה שטייגן, היה בישיבה, יושב ולומד. שנה, שנתיים, 3 שנים היה בישיבה, לא ראה את המשפחה שלו, לא ראה את הכול, ישב ולמד תורה, למד תורת השם, הודו להשם כי טוב. ויום אחד, אחרי כבר הוא הגיע לגיל של שידוכין, אמרו לו ההורים, הגיע הזמן לבוא לזה. אמר, אין בעיה, היה בין הזמנים, אמר, לבוא לשידוכין בארץ ישראל. אז ארז את כל המזוודות, ארז את כל הדברים, היה לו מלא תורה, מלא שמחה, התגעגע להורים שלו, רב 3 שנים, ההורים שלו, האחים שלו, אמא שלו, איזה שמחה הייתה לו, כמה הוא רק חולם, רק לראות אותם ולשמוח איתם, ולבוא ולבעזרת השם להקים בית נאמן בישראל. ואז, בדרך, עולה למטוס. מגיע למטוס, כמובן עם כמה מזוודות, נוסע, היה לו טיסה דרך מוסקבה, של רוסיה. הוא עבר שם, משם ממשיך לכיוון. בטיסה, היה לו טיסה, פתאום המטוס זהו, ונראו, אני צריך לחיות. ברוך השם, עבר, הגיע למוסקבה שמה. הגיע הוא מדמיין את ההורים שלו, מדמיין את המשפחה, מדמיין את הכל. מעבירים את המזוודה שלו בשיקוף. הוא ככה מתארגן, פתאום הוא שומע אזעקה, מיד רובים שלופים, כמה שוטרים רוסים, תרים ידיים, תשכב על הרצפה. הוא חושב לעצמו, הוא שוכב על הרצפה, כולו מפחד, אבל הוא אומר לעצמו, טוב, עוד שנייה הבינו שאין לי כלום, זה לא, אף אחד לא שלח איתי דברים, לא הבאתי איתי דברים, כלום, מה עשיתי? הם תבדקו, ראו שאין לי כלום, ישחררו אותי. טוב, הם תופסים אותו, בודקים, אמרו לו בוא, קשרו אותו, שמו לו אזיקים בידיים ברגליים. הוא לא מבין מה קורה. אזיקים בידיים וברגליים. הבן אדם הזה, לוקחים אותו לאיזה חדר, אמרו תשאר פה כמה דקות, בשדה תעופה יש שם איזה חדר של אנשים, פושעים, הוא פושע, בחור ישיבה, בן 19, צעיר, הוא לא יודע כלום מעצמו, עדין נפש. פושעים, שמו אותו בחדר של פושעים. כולו, מה אתה רוצה ממני? מה אני עושה פה? אחרי כמה דקות, דפיקות לדלת, נכנס המפקד הראשי של המשטרה, הגיע, כולו גס רוח, כולו בזה. חשבת לעשות לנו פה פיגוע בשדה תעופה? לא, מה? תגיד לי. מוציא לו מהכיס 3 כדורים של רובים. אבל תגיד לי, מה זה עושה אצלך במזוודה?
אמר לו, מחילה, יש שם מתורגמן. אמר לו, באנגלית, אמר לו, זה לא היינו במלחמה בצפון, עשינו טיול בישיבה, והיה שם כמה כדורים על הרצפה, אמרתי, אני אראה את זה להורים שלי. אמר לו, בוא. אתה יודע שדבר כזה, זה ניסיון לרצח, וזה 10 שנים כאלה. וואו, הוא חשך עליו עולמו, והוא לא יודע מה לעשות, וכולו נכבה, וכולו היה עצוב. איזה עצבות, והוא לא יודע מה לעשות, ופתאום קחו אותו לבית הסוהר הרוסי, אתם יודעים שזה לא בית הסוהר כמו, קחו אותו למקום שם, איזה צער, כל רואה את הפושעים, אנשים שעשו את העבירות הכי גדולות, והוא יושב איתם ביחד. אומרים לו, כדורים פה ברוסיה, כדורים זה אין משחקים, אין פה עכשיו תירוצים, עניינים. הביאו לו את העורכי דינים הכי טובים מאמריקה. אמר לו העורך דין שפעם נפגש איתו, אמר לו, תשמע, פה ברוסיה זה מצב מאוד קשה. זה צריך ניסים, בשביל שיוציאו אותך בכמה שנים. וואי, הוא דמיין את המשפחה, דמיין את ההורים, דמיין את כל החברים, התחתן, פתאום עכשיו כמה שנים בכלא ברוסיה, התעמק. ואז היה ישן בכלא. יום ראשון, אומר על עצמו, מי ברא אותי? מי עשה אותי בעולם? הקדוש ברוך הוא עשה אותי. הוא עשה אותי. מי עושה לי הכל? מי הרוסים יכולים לעשות לי משהו? זה הקדוש ברוך הוא הכל. הוא קם, התחיל להתחזק, לאט לאט באמונה, הכל מת השם, אני יודע שהכל מת השם. אף אחד לא יכול לגוע בי, אף אחד לא יכול לעשות לי שום דבר לא טוב, אף אחד לא יכול להזיק לי. הכל השם, זה לא קל, הוא כלא, אומרים לו 10 שנים, 5 שנים. ו3 חודשים היה בכלא. והוא לאט לאט התחזק באמונה ובביטחון בהשם, עד הגיע מצב אחרי חודש בכלא, התחיל לרקוד, זה ריקודים, מה אתה? שירים, מתפלל, לומד, אבל לא, אנשים חשבו אני יודע שהכל לא השפיע השם, הכל זה השם, איזה דבקות, כל הזמן הוא חושב על השם, כל השם הוא שמח, השם ברא אותי בעולם. והוא קנה כזאת דבקות ושירה ודברים שאי אפשר לתאר ולשער. אחרי 3 חודשים הוא מגיע למשפט, כל המשפחה שלו הגיעה, הזה שלו הגיעו, כולם, העורכי דינים. נכנס השופט, קשוח גדול, ככה אני אספר לכם מה ששמעתי השבוע הזה. נכנס השופט, כולם במתח, והוא לא במתח, הוא מרים את העיניים לשמיים, בביטחון ובשמחה. ואז נכנס הזה, פותח את הדף של הזה, קורא את הדף ל2, אתם משוגעים, מה באדם בחור בא, הגיע מארץ ישראל, תשחררו אותו, הכל בתנו מבוטה, טק טק טק, הלך, שחררו אותו ישר לטיסה, אמרו לו תזדרז, שלא יתחרטו, שלא יערערו, לקחת את הטיסה הראשונה, המשפחה שלו חזר ואז אמרו לו, מה היה? אבל תדעו לכם, חשבתי שהשם עשה לי קשיים, עשה לי דברים קשים, אבל קיבלתי קרבת אלוקים חיים. קרבלתי מה זה דבקות בהשם, אני בצרה, אין לי מי נשען, אין, 10 שנים בכלא, אני נשען על השם, נשען, גגמול עלי אמו, גגמול עלי נפשי, אומר דוד המלך, שיהודי נשען כמו על ילד קטן, הוא רעב, הוא בוכה, אמא שלו לוקחת אותו, מאכילה אותו, הוא רגוע, הוא שמח, אין לו שום דאגות, גגמול עלי אמו, אומר דוד המלך, גגמול עלי נפשי, גם אני, גם אם קשה לי בחיים, גם אם אני עובר בלבולים, קשיים, עובר איסורים, צריך להרגיש שהקדוש ברוך הוא כגמול עלי נפשי, להרגיש את הנפש שלך עם בורא עולם, את הנפש שלך שבורא עולם מחבק אותך ומנשק אותך ואוהב אותך, באדם שמנצל את הרגעים הקשים, את הרגעים הלא פשוטים לקרבת אלוקים, הוא יבין שזה הכל לטובה לברכה. תראו האנשים שהיו בעזה, השם ישמור ויציל, הרבה אנשים יצאו משם, היו שם חצי שנה, שנתיים. מה שמעתי בכמה אנשים? אנחנו מתגעגעים לקרבת אלוקים שהיה לנו שם. קרבת אלוקים שהיה לנו שם מהשפות בתוך הזה, ועם רובים, וכמו כלבים התייחסו אליהם. אבל הם ידעו שיש להם רק את השם. הרב שהייתי בסדרות, הממד, נו? היה פחד כזה, שאני מתגעגע לפחד הזה,
כי לא היה לי לסמוך, רק על בורא עולם, אין משטרה, אין כלום. רוצה לסמוך על השם. רק על השם יתברך. הנה ממש ככה. שכל יהודי מרגיש שמגיע לו איסורים, מגיע לו צרה. זה בשביל לקרב אותו, הוא לא רוצה לעשות לך איסורים קשים. הוא לא אוהב לעשות לך דברים קשים. הוא רוצה להוציא אותך, להתקרב אליו. תתעורר להשם יתברך. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל, קצת עברו קשיים, היה להם בלי מים. אנחנו רוצים תאמינו בהשם. הים לא נקרא. תאמינו שהשם בוקע את הים. נחשוב בן אדם מוסר נפש, נרתח. מגיעים עכשיו ארץ ישראל. תאמינו בהשם שתהיה לכם את הארץ הכי טובה. הביא לכם את הכל. מה אתם עכשיו שואלים? מרגלים. מרגלים שלחו אותם. אנשים כשרים טובים. איך זה השפיע עליהם שהם לא היו כשרים? כי השולחים שלהם, אומר האורחים, בספרי החכמים מביא, השולחים שלהם עשו איזה כוונה לא טובה, זה השפיע על המשולחים. כשבן אדם שולח אותך, הוא בן אדם שלילי, הוא משפיע על המשולח. והם באו, ראו, תחת להגיד דברים. אבל מה שכן, מי שילמד פיתוחי חותם רבי יעקב, יראה הפוך על הפוך. יראה את כל מה שראינו עכשיו על המרגלים, שהם אנשים שהם זה, בסוף אחרי שהם ישמור, איך הם מתו במיטה משונה, השם ישמור. רבי יעקב לוקח את הפרשה, מי שתראו רבי יעקב פיתוחי חותם, איך הוא לוקח את הפרשה, הוא לוקח את כל השמות של המרגלים, והוא לוקח את זה לעבודת השם. הרי תמיד אנחנו אומרים שאנחנו שומעים את הפרשת שבוע, שומעים את הפרשת שבוע בתורה, בשבת, אנחנו שומעים, הנה, השם הזה, אנחנו רוצים ללמוד מזה. אומר רבי יעקב, בוא נלמד אותך בדיוק. את השמות של אנשים, תראו מה זה, רבי יעקב לוקח את כל השמות של המרגלים, ואת כל השמות האלה, שאנשים שהם היו בסוף לא טובים, הם דיברו לשון הרע, הוא לקח את זה לעבודת השם, איך אנחנו מתקרבים להשם. אני אגיד לכם את זה בקצרה. אומר רבי יעקב, ואלה שמותם, למטה ראובן, שמוע בן זכור. אומר רבי יעקב, מה יש לשמור? אין השכינה שורה במקום פגום. מה זה? העיניים. איך קראו לו? ראובן. מה זה ראובן? ראייה. ראובן. ראייה. שמוע בן זכור. מה כתוב בסוף הפרשה? פרשת ציצית. זכור, תזכור את השם יתברך. איך לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. למטה ראובן, שמוע בן זכור. תשמע ותזכור את השם יתברך. ראובן, העיניים. עכשיו יש לנו למטה שמעון. למטה שמעון, מה זה שמעון? מה זה שמעון? שמיעה. שפט בן חורי. אומר רבי יעקב, בן אדם מטה אוזניו לשמוע דברים רק טובים, לא שומע דברים בטלים, ועושה עצמו כחירש, לא רוצה לשמוע. אתה שמעת מה היה ככה עם ההוא, השכן, עם החבר, עם הבן דוד? עושה עצמו חירש כאילו לא שומע. שמיעה, למטה שמעון. למטה יהודה. כלב בן יפונה, מה זה יהודה? מה זה אומר לך יהודה? הודעה להשם יתברך. מה זה, איפה מודים להשם? בפה. מודים להשם בפה. אז אומר, למטה יהודה, כלב בן יפונה. לעניות דעתי, היה לי עוד רמז פה. הרי, כידוע שאומרים שכלב בן יפונה, הנשיא של שבט יהודה, אחד המרגלים, הוא היה נשוי למרים. עכשיו מה ראינו בסוף פרשה שעברה? שמרים דיברה לשון הרע. אז למטה יהודה, לתיקון הפה, אומר רבי יעקב, לרמוז על הפה, כלב בן יפונה, הוא מתקן מה שאשתו דיברה, לכן דווקא הודעה להשם. איך מתקנים את הפה? על ידי הודעה להשם. על ידי הודעה להשם. זה מטה יהודה, לא סתם יצא שכלב בן יפונה תיקן את יהודה. ורק שכר, נתי שכר יגאל בן יוסף. שכר זה גימטריה, אומר רבי יעקב, שפתיים, זה שפתיים, אומר רבי יעקב, צריך לעסוק בתורה בשפתיים, לשמוע שיעורי תורה, לדבר לתורה בתפילה, בשפתיים. זה גם יששכר, מה הוא יעשה? יששכר, הרי לא, זה סמל של התורה, זה השפתיים, זה התורה. למטה אפרים, מי זה היה? הושע בן נון. אפרים, מה זה? פיריה וריביה. שמירת הקדושה, שמירת הברית. אפרים, פיריה וריביה. בן צריך לשמור על הקדושה ועל הטהרה, לא סתם זה הושע בן נון, אומר רבי יעקב, זה בן נון, 50 שערי בינה, וכו'. זה ברית. למטה בנימין? בן נון, כן. למטה בנימין, מה זה בנימין? בן ימין, יד ימין. מה עושים ביד ימין? אומר רבי יעקב, לרמוז על הצדקה שאדם נותנה בידיים, ועיקר מצוות נתינתה היא ביד ימין, שהוא צד הקדושה. היום יש כאלה עושים ביד ימין את העברות, אבל זה גם יד ימין. צריך לכוון שבאדם עושה
למטה בנימין פלטי בן רפו, אומר רבי יעקב, מה זה פלטי בן רפו? מצוות הצדקה גדולה לאין קץ, מצלת אפילו ממיתה, וצדקת תציל ממוות, שמצלת מפורענויות אחרות, ועוד מכפרת העוון. פלטי בן רפו, ונותן לו רפואה, מפלטת אותו מהיצר הרע, ונותנת לו רפואה, זה הכיח של הצדקה. הוא מעריך פה, אני אומר את זה בקיצור. למטה זבולון, גדיאל בן סודי, זבולון, זה יד שמאל. איפה מניחים את התפילין? ביד שמאל. אז זה רמז על התפילין, יד שמאל. מניחים את היד שמאל, שמניחים את התפילין, צריך להכין, אומר את זה, קדושה וטהרה, מחשבה פנויה, לא מניח תפילין, חשוב, הוא מניח תפילין, יד כנגד הלב, ראש כנגד המוח, שמוחי וליבי ומשועבדים, לעבודת בורי, שעומדים לעבודת בורי. ולמטה יוסף, אומר רבי יעקב, למטה במשה גדי בן סוסי. מה זה יוסף? במילוי אומר רבי יעקב, זה גימטריה הלב, זה גם רומז על הלב. וכל האיברים תלויים בלב, אל אשר יפנה אחריו ילכו, שאין שום עבר עושה שום פעולה עד שתעלה תחילה מחשבה מן הלב. ועיקר הנשמה והשכינה בלב. אומר זה יוסף הצדיק, הוא תיאר את ליבו, למרות כל הניסיון שהיה לו, תיאר את ליבו להשם יתברך, עם לב נקי וטהור. ובו תלוי הוספת וריבוי טובה ומעשים טובים. למטה דן. אומר רבי יעקב, עמיאל בן גמלי, דן, זה כנגד המצח, אומר את זה בסופי תיבות, במילוי גימטריה, דן, זה מצח, כנגד המצח. עיקר יראת שמיים בבושת פנים, בן אדם צריך לובשת פנים. כל בן אדם שיהיה בענווה. למטה ראש, לא, למטה מצח זה יראת השם בבושת פנים, ולמטה אשר, סתור בן מיכאל. אשר, מה זה אותיות אשר? ראש, נכון? למטה אשר, אותיות ראש. אומר רבי יעקב לרמוז על הראש. דעה יראה את השם צריך שיהיה מוכנע וענה והולך וראשו כפוף. ענווה למטה. ענווה ופשטות. ידוע שתמיד שבאדם עובר בחיים תקופות, גלים, עובר גלים. כשמוריד את הראש, זה עובר מעליו הגלים. עובר מעליו. אז למטה אשר, סתור בן מיכאל, סתור. צדיק מסתיר עצמו והולך בכיפת ראש. הצדיק מסתיר, משון הסתרה, סתור בן מיכאל. ומטה נפתלי. נפתלי, מה זה רומז? נחביא בן מבסי, מוז על הרגליים. הרגליים, שיהיה האדם יושב בקביעות ללמוד תורה ולתפילה. דיקר עבודת השם היא הישיבה לעבודתו יתברך. אומר, הרגליים שלך תשב איתם. תלך איתם למקומות טובים, תלך איתם למעשים טובים, תעשי עם הרגליים שלך דברים טובים לעבודתו השם יתברך. היה לי רמז, רבי יעקב לא כותב את זה. למה נפתלי זה רמוז ברגליים? וסתום זה היה בזה. כתוב נפתלי, הילד שלך. היה רץ מהיר בריצה, כמו שהיה עם הסיפור עם עשיו, שהוא הלך להביא את המריצה, היה הולך, לכן רבי יעקב רמז את הוא הביא בגימטריות, אבל נפתלי, פשוטו כמשמעו, נפתלי, אלה שלך. לכן, למטה נפתלי, לרמוז על הרגליים. למטה גד, זה חותם, שהבן אדם לא יריח דברים לא טובים, וכו', וככה רבי יעקב מסיים. אלו הראויים לבקש להידבק בשכינה, שהיא ארץ העליונה, אלה הם שזכרנו, שתקנו איבריהם, כמו שכתבנו. אלמנט מתקן את העיניים שלו, את האיברים שלו, כל כביכול המרגלים האלה שאנחנו ראינו אותם, שהם עשו דברים לא טובים, חוץ מישוע וכלב כמובן, שהם עשו את הדברים הטובים. אבל אנחנו צריכים ללמוד מהם לעבודת השם. לעבודת השם יתברך. לכן, שנזכה בעזרת השם, זכות רבי יעקב החסרה, זכות אבותינו הקדושים, גם שבעזרת השם נזכה לשמור עליהם, רבי יעקב התחיל עם שמירת העיניים, גם בסוף הפרשה, מוזכר את העניין של ציצית, של שמירת העיניים, שידוע שכמו הגמרא מספרת במנחות שם, שבאדם היה לו, הלך לעשות עבירה גדולה עם אישה, והלך, הגיע, אני אגיד לכם שתי מילים, הגיע לאישה, היה לו הרבה זהובים כסף, לעשות עבירה גדולה, שם ישמור ויציל, והוא הגיע לאישה הזאת, ואז פתאום הוא קפץ, אמרו לו, מה קרה? למה אתה קופץ? יש ציצית, אלף לו ציצית על הפנים, איך? הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, יש 4 ציציות, יש ציצית גימטריה 600, ויש 8 פתילות בכל אחד, נכון? ויש 5 קשרים, אז זה תרי"ג, כמעט תרי"ג מצוות, מי שמקיים מצוות ציצית, כי הוא תרי"ג מצוות, תורים, יש לנו בכל האנשים, חיילים, כל האנשים שהתחזקו עכשיו, כולם שמים ציציות, שומר, זה שומר הציציות, כמה סיפורים יש על אנשים שראו ציציות, הבינו שזה לא מחבל והצילו אותם, זה מציל את הבן אדם, זה שומר הבן אדם, וזה גורם לו
לזכור את השם, לשמור על העיניים. לכן אנחנו נזכה כולנו, בעזרת השם, בזכות רבי יעקב, בזכות אבותינו הקדושים, שיהיה בשורות טובות לעם ישראל. נזכה שיתגלה מלכות שמיים על כל העולם כולו. נזכה שמשיח בן דוד יבוא לגאול אותנו. נזכה שיבנה בית מקדשנו במהרה בימינו, אמן.